מסתבר שהרבה גברים לחוצים מזה שהם גומרים מהר, למרות ששתיים עד שבע דקות זה הזמן התקני. והרבה גברים לא יודעים את זה, היה אצלי בחורצ'יק בדואי שהגיע אליי למרפאה, שהרופא שלח אותו בגלל אג'קולציות פרקוק, זה בלטינית שפיכה מהירה. נכנס הבחור, מספר לי שהוא שופך מאוד מהר, אני אומר לו מה זה מהר, הוא אומר לי 25 דקות. שאלתי אותו בערבית, חנסה הוא השרים דקייק, 25 דקות, אולי מתכוון שניות, שזה באמת מהר. הוא אומר, זין וואלה, יום כינוס עשה. הוא אומר, אולי אפילו חצי שעה. אז תשמע, בוא תתרום לי דם. בשביל מה באת להשוויץ? ואתם יודעים, חשבתי, עושים עליי קטע, שלח אותו איזה חבר שלי במרפאה באחד מרפאות הבדואים. אז חשבתי שצוחקים עליי. בקיצור, מסתבר הבחור מאוד רציני, הוא שאל פשוט את החבר'ה, הוא שאל את הבן דוד שלו, הוא שאל את השכן שלו, כל אחד, אחד אמר לו 3/4 שעה, אחד אמר לו שעה, אחד שעה, שעה, שעה ורבע, והם יושבים בדיוואן, בדיוואן עושים דאווין, יושבים במעגל כזה, אז כל אחד הפליא בכמה זה מחזיק זמן. מסתבר שהרבה מאוד אנשים שואלים שאלות בסקס, ולמזלי, פעם כתבנו כתבה גדולה עם עיין השנר בלאישה על שפיכה מוקדמת, והראיתי לו ש-25 דקות זה שיא ישראלי חדש, ושאין לו מה לדאוג, ושכל דבר מעל 2 דקות זה בסדר. הבחור נרגע, ואחרי כמה ימים חזר, כועס שעבדתי עליו, שחקתי עליו, שמה מה אני חושב, שאם הוא בדואי אז ככה אפשר לדבר אליו. מסתבר הבחור בזמנו עוד היה בקניון בלוקבאסטר, הלך לבלוקבאסטר ושכר 5 סרטים פורנוגרפיים. וישב את הגנרט עם השעון של הוידאו, ובדק כמה זמן לוקח לשחקן בסרט לגמור, וכולם עברו 25 דקות. היום כבר לא צריך בלוקבאסטר, היום יש אינטרנט. תיכנסו sex4free.co.il, sex for free, אנשים נכנסים, מורידים סרטונים שלמים של פורנו באינטרנט, ומה זה פורנה? פורנה זונה, פורנוגרפיה, רישום של זנות. אנשים מתייחסים לפורנוגרפיה כ... סרט דוקומנטרי. ככה בדיוק מתנהלים יחסי מין. עכשיו, מה רואים בסרט פורנוגרפי? בסרט פורנוגרפי רואים גבר שלא צריך לעשות פיפי, הוא שולח את הבולבול והבולבול הוא חוזר לבד מהשירותים. אוקיי? אישה אחת עושה בו זמנית סקס עם 7 גברים, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה. לאן הם נכנסים כולם לא ברור, והכל, כל החורים אותו דבר, מין אוראלי, מין וגינלי, מין אנאלי, קומה ראשונה, קומה שנייה, קומה שלישית. זה כמו לחוץ בכפתור של אמאלי, טינג טום פאנג פאנג, ועוברים מהפה לטוסיק, מהטוסיק לפה, איך? והכל הולך, והכל זורם, והכל קופץ, ובאמת רואים בסוף את הבן אדם עומד, מעונן, וקוראים למשאבות, מביאים את אב הבית, ושואבים, ושום דבר, ובסוף שהוא כבר גומר, ליטר וחצי זרע, והגברת ממרחת עם זה בתור קרם גוף, ושמה את זה בתור קונדישנר, ומורחת את זה בעוד בתור קרם פנים, ונשאר לה לז'ילה. ואז גבר נורמלי אומר, אני בבעיה רצינית עם הסיסי וחצי שלי. חברים, לא יודע אם מישהו ניסה פעם, אבל מין אנלי זה סיפור מהתחת. וצריך להשתמן ולהתכונן, ומעט נשים באמת נהנות מזה, יש שנהנות מזה. רוב הנשים לא נהנות מזה, יש כאלה שממש סובלות מזה, וזה עושה הרבה מאוד צרות, אבל הרבה פעמים בשביל החבר, בשביל מבסוט, אז עושים. אבל זה לא הולך כל כך קל כמו בסרטים, וכל הזוויות והפליקלק לאחור צוקרה ובורג, זה לא הולך כל כך קל, אבל בסרט הכל קל. בסרט הוא פותח חזייה, טוינג, זה נפתח. כל גבר שפתח פעם לאישה חזייה יודע איזה רבע שעה עבודה. פותחים אחד, נפתח שני, פותחים שני, נפתח שלישי. במיוחד המשקפופרים בכלל לא מוצאים איפה זה. אבל בסרט הכל הולך והכל קופץ והכל רץ. אבל אנשים מנסים להיות כמו בסרט. לא תראו שאחרי סופרמן מנסים לעוף. אבל אחרי סרט פורנוגרפי מנסים לעשות את זה בסרט. איך אנחנו יודעים? יש לנו מקרים של אנשים שמגיעים ונפגעים בגלל שהם ראו משהו בסרט ומנסים את זה בבית. היה לנו מקרה בסורוקה שהגיע בחור עם שבר בברמין. איך זה קרה? הוא וחברה שלו ראו סרט של צ'יצ'ולינה. ושם בסרט גברת צ'יצ'ולינה עולה על צ'יצ'ולינו ומביצה סיבוב של 360 מעלות על הצ'יצ'ו של צ'יצ'ולינו. אז הם אמרו, זאת פוזיציה שעוד לא בדקנו. והיא התלבשה עליו, והיא נתנה סיבוב, וזה נתן קנק. והבחור הגיע לחדר מיון מסכן, מבר מין בגודל של כדורגל. זה לא נורא, אנחנו מנתחים את זה, שואבים את זה, קיבל גם 2 מנות דם, תופרים את המקום, שמים גבס, שמים קרח. 3 ימים הוא שכב באורולוגיה ואף אחד לא בא לבקר אותו, מה הוא יגיד, חבר'ה בואו, נשבר לי הזין, מה הוא יגיד? מה הוא יבקש? אני תמיד חשבתי, חבר'ה בואו, תחתמו לי על הגבס.